עינב בעצם עד גיל 8 הוא היה בבית ספר שפחות התאים לו, ועברנו תהליך מאוד מורכב איתו, תקופה מאוד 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 מאתגרת. בסופו של דבר העברנו אותו לבית ספר לחינוך מיוחד. ככל שהזמן נקף שם והרגעה המערכת שלו ההישרדותית, התגלתה גם פניות ללמידה. עד גיל 9 הוא לא כתב כמעט בכלל, בטח לא צייר, לא השתמש בכל מיני מיומנויות של מוטוריקה עדינה. פתאום יום אחד המורה שלו בבית ספר החדש שלחה לי 2 מחברות מלאות ציורים, כל מיני דמויות ויצורים פרי הדמיון שלו. ואני מסתכלת במחברות ואני אומרת, מה זה הדבר הזה? זה לא שלו. ומיד התקשרתי למורה להגיד לה שהיא התבלבלה בתיק. היא אומרת לי, לא, זה שלו, זה של עינב. וואו, כאילו, אם הוא הצליח להוציא תחת הידיים שלו דבר כזה מדהים, אני חייבת לעשות עם זה משהו. בקורונה כשישבתי איתו בבית שנה שלמה, הוא ואני, התבוננתי על הציורים האלה ופתאום נחתה לי שאלה לתוך הראש. למה הוא צייר דווקא את הדמויות האלה? למה הוא חזר על אותן דמויות שוב ושוב במחברת? אולי הן באות להעביר איזשהו מסר. אולי, בלי שהוא יודע, הוא צייר משהו שהוא דרכו רצה להביע את עצמו, יצר מין שפה של סמלים שביטאה את הקשיים שלו והאתגרים שלו. וכשהבנתי את זה, אני פשוט הרגשתי שאני חייבת לכתוב את זה. אמרתי, אני לא יכולה להשאיר את זה לעצמי, אני מרגישה שהוא הפקיד בידי איזושהי מתנה, איזושהי שפה, איזשהו עולם שאני חייבת לדבר אותו החוצה. הרגשתי שאני לא יכולה להתעלם מזה. וישבתי וכתבתי את הספר בהתרגשות גדולה תוך שבוע. כל הפרקים כאילו היו לי בראש בלי שידעתי בכלל. הדמות, ברגע שהתבוננתי לה, נולד הפרק בחרוזים. ולא יכולתי להודות לעינב יותר מזה שהוא הכניס אותי לעולם שלו. כתבתי את הספר והבנתי גם שזה הולך להיות ספר שהוא לא רק ספר מדף שהאמא או האבא יקראו לפני השינה לילד, אלא שזה ספר שיכול לשינוי.